תספר משהו לצופים. שאני בשוק. טוב, אנחנו כאן על ספינה מג'והאט למג'ולי, שיש טוענים שזה ה-biggest river island בעולם, למרות שכנראה שהם טועים, כי בברזיל יש אחד יותר גדול. וכמו שאתם רואים, בסיבה למסיבה. סטיקים קלופים כאן. שולחן מספר 1, שולחן מספר 2, שולחן מספר 3. וזהו. הסטיקים שלנו מתחת לכמה דברים שלנו.